האחרים שהתקיימו בכנסת לאור המשבר בטבע, אני כבר מבינה שאנחנו צריכים להיכנס לנושא הזה מאוד לעומק, לא רק בהקשר של טבע, אלא בכלל לנושא הטבות המס והחוק לעידוד השקעות הון ביחס לחברות הגדולות במשק. ובדיון הזה אנחנו נהפוך אותו לדיון ראשון בנושא, ואנחנו ננסה לגבש פה גם להוציא תשובות שיאפשרו הרבה יותר שקיפות בתחום, כי המידע שאנחנו הצלחנו להשיג מתוך הראשון שמשרד האוצר ומשרד הכלכלה מפרסם הוא דל ביותר. הם צריכים כל הזמן להיעזר במידע שהגיע איכשהו לאמצעי התקשורת, אבל הוא לא מפורסם באופן מסודר מספיק באתרי משרדי הממשלה, ואנחנו כבר נגיע לזה. אני רוצה כן לפתוח מהסוגיה של טבע שהביא אותנו לכאן. טבע הייתה סוג של נס ישראלי, חברה שקמה ונוצרה פה בכוחות, בהמצאות ובהשקעה עצומה של המשק הישראלי, ולאורך השנים קיבלה טבע ביחד עם חברות גדולות נוספות הטבות מס בסך של עשרות מיליארדי שקלים. אף אחד לא חשב אז, ואסור לאיש לטעות היום שמדובר במתנות חינם, בצ'ופרים. אנחנו מדברים על כספי ענק שהושקעו, שפוזזו כדי שיהיו יותר מקומות עבודה לישראלים, כדי שהכנסות המדינה יגדלו מהתעשיות וליצור פה באמת משק ישראלי כחול לבן, עומד יציב וחזק. והיום, הבוקר, אנחנו מנסים לברר עד תום מה הייתה המחויבות, מי היו הערבים לעמידה בהתחייבות הזאת של החברות, ואיך קרה שנעשה סיבוב פרסה כל כך קיצוני שמשאיר מאחור כל הגרם של היגיון. מה שאנחנו רואים לנגד עינינו זו התבטלות מוחלטת בפני התאגידים הללו. הפקרה של גורלן של משפחות העובדים מסיבות שהן ממש לא ברורות פרט למציאת חן בעיני המנכ"לים ואנשי הדירקטוריון. אני שמעתי הבוקר את שר הכלכלה מתראיין ברשת ב' ומתאר את הפגישה שהוא ושר האוצר וכמובן ראש הממשלה ערכו עם מנכ"ל טבע, וזה היה נשמע כמו פגישת ייעוץ ארגוני. יותר משזה היה נראה כמו ממשלה שעומדת בפני חברה שההתחייבות הבסיסית שלה היא לדאוג לתעסוקה במשק הישראלי אל מול הטבות בשווי של עשרות מיליארדי שקלים, והיא לא עומדת בהתחייבות הזו. מה שאנחנו נעשה לברר היום, ואלה גם השאלות ששלחנו לכם מראש, זה איך נמדד התוצר שמקבלת המדינה בזכות ההטבות הללו. אנחנו יודעים היום שחברה קטנה במשק, הסיכוי שלה לקבל איזושהי הטבה היא נמוכה, ממש מזערית. אני חושבת שיש 0.5% מהחברות הקטנות שמקבלות איזושהי הטבה, לעומת החברות הגדולות, שארבע מהן מקבלות מעל 70% מסך ההטבות, לפחות מהפרסומים האחרונים, שהם כבר נוגעים ללפני כמה שנים. אנחנו לא הצלחנו לאתר את המידע נכון לשנתיים האחרונות. מה יוצא לנו מזה? כמה עובדים באמת מועסקים בפריפריה? לאיזה דרגה בתוך החברה הם מגיעים, ולאיזה מעמד, מה המשכורות שלהם, מה היציבות שלהם בעבודה, כמה משרות כאלה נפתחות, כמה מההשקעה של אותם כספים שהחברות מקבלות כהטבות מהמדינה מושקעות באמת במשק הישראלי. האם זה הגיוני שחברה גדולה תיקח כסף שהיא מקבלת ממדינת ישראל ותחליט להשקיע את זה בחו"ל? מה המדינה עושה כשהיא רואה מצבים כאלה? כמה מצבים כאלה בכלל נגרמים? מהי כמות המידע שיש לנו על חברות? ומה קורה כשמדובר בחברה שאינה חברה ציבורית? מה המידע שאנחנו מקבלים אז? מדובר בכסף של אזרחי מדינת ישראל. לאזרחי מדינת ישראל מגיע לדעת מה קורה עם הכסף שלהם, ולמה הוא מושקע דווקא בחברות מסוימות ולא בחברות אחרות. ודבר שהכי מעניין אותי, ואני ממש אשמח לראות את זה במספרים, זה איזה חישוב, והסתכלתי על המסקנות גם של הוועדה, ועדת אנדורן שכולנו מכירים, וגם של שטרום. כשאתם מסתכלים על המספרים בסוף ועושים את ההשוואה הזאת, מה קורה אם אנחנו משקיעים בתאגיד ענק, מבחינת תעסוקה, מבחינת הסיוע שזה נותן למשק הישראלי, לעומת אם אנחנו משקיעים עכשיו במפעל בינוני בפריפריה, או בשורה ארוכה של, בשורה גדולה של מפעלים מהסוג הזה. כמה אנחנו מקבלים מכאן וכמה אנחנו מקבלים משם. את המידע הפשוט הזה שיכול לסייע לנו כאן בכנסת להצביע נכון כשהדברים האלה מגיעים לפתחנו. אז תודה, אני אבקש קודם כל ממשרד הכלכלה את התשובות שיש לכם לשאלות שלחנו מראש, ואחר כך נעבור לשאלות המשרד. כן. אני אתייחס באופן כללי. קודם כל, ברשות המיסים יש תנאי סף, ומי שעומד בתנאי הסף מתוקף החוק לעידוד השקעות הון, בעצם זכאי להטבות, ששם זה בעצם מעין מסלול ירוק.
אצלנו בשונה מרשות המיסים, גם החברה שבאה לבקש תמיכה במסלול מענקים, אז היא נדרשת להגיש בקשה לתוכנית, וזה כולל תוכנית עסקית מפורטת עם יעדים, שהיעדים הם כוללים יעדי הכנסות, יעדי מחירות, יעדי ייצור, יעדי תוספת עובדים, ובעצם מה הולך לקרות למפעל בשבע שנים הקרובות. הוא מחויב להפעיל עובדים ולהמשיך להפעיל את המפעל בשבע שנים הקרובות, גם מבחינת יעדי הכנסות, בעצם מה הולך לקרות, איך ההכנסות הולכות להתפתח ולצמוח, וגם מבחינת תוספת עובדים, מתי הוא יהיה בפיק וכמה זה יישאר לתקופה של שבע שנים. עכשיו אנחנו למשל מאשרים תוכנית של מענקים, אז מאושרת בהתחלה בתקציב הרשאה לדוגמה סתם 10 מיליון שקלים, נגיד מאושרים. אז ההשקעות והמענקים הם אומנם מאושרים בנקודת זמן מסוימת, ששם זה נרשם כתקציב הרשאה, לדוגמה 2017. אבל בעצם ההשקעות בדרך כלל נפרסות על תקופה שבין 3 ל-5 שנים. שאת המענקים אנחנו משחררים עם ביצוע השקעות ובמקביל לעמידה ביעדים שהחברה התחייבה להם. זאת אומרת שאם החברה התחייבה שאחרי שנתיים היא תצמח ב-20%, אז אנחנו בודקים את התוכנית העסקית ובודקים את העמידה שלה, של ה-20% היא צמחה, רואים שיש דמיון בין מה שרשום התוכנית לבין המציאות בפועל, ואז אנחנו משחררים את הכספי מענקים על ההשקעות, שזה עם ביצוע השקעות, ואז יש לנו גם תהליך של בקרה, שהבקרה הוא תהליך מאוד מאוד מורכב, שהשתכלל עם השנים, שיש בדיקות מהנדס ובדיקות שמאי ובדיקות אנשי מקצוע נוספים, שכל הזמן עם ביצוע השקעה ועם התקדמות התוכנית בעצם, אנחנו אונליין על כל שלב ושלב של הבדיקות, ואחרי כל שנתיים גם בעצם יש לנו בעצם מין תמרור עזרה שאומר בואו תבדקו מה קורה, ולא משוחררים מענקים אם לא בודקים ועושים וי על כל הנקודות, שבעצם שיש את הצ'קליסט על מנת לראות שהחברה עמדה ביעדים ובהתחייבות שהיא התחייבה. ואם היא לא עומדת בהתחייבות במצב כזה, מתחיל תהליך של או הקפאה תוכנית, שזה בעצם בדיקה למה היא לא עמדה בהתחייבות, או אם המנהלה חושבת שגם היא לא תעמוד הלאה ויש מקום לבטל את זה, אז היא פשוט מבטלת את זה. במצב שאין עמידה בתנאי סף בחוק, אז התוכנית אין שיקול דעת למנהלה והיא חייבת לבטל את התוכנית. וזה בעצם הפרוצדורה בגדול. בגדול יש כ-100 חברות שמבקשות תוכניות השקעה בשנה. כ-100 תוכניות, כן. שאם זה הקמה... אם זה הקמה, הרחבה, העתקה, אנחנו מאשרים רק בפריפריה, באזור פיתוח א', מה שמוגדר על פי החוק. והסדר גודל הוא של כ-330 מיליון שקלים לשנה, סך כל המענקים. עכשיו לעניין השאלה שלך, למה חברה אחת כן מקבלת וחברה אחת לא מקבלת, אני חושב שעצם העובדה ש-80% מהחברות אצלנו מקבלות, סדר גודל של 75%, 80% מקבלות אישור, זאת אומרת שכל מי שכמעט בא ומגיש תוכנית עסקית שהיא טובה וסבירה, אז הוא יקבל אצלנו בסוף את האישור. יחסית מעט חברות לא מקבלות. זאת אומרת שאנחנו לא באים ומונעים מחברה גדולה כזאת או אחרת ליהנות מהטבות. וכך... ההתחייבויות? ההתחייבויות זה יעדי מחירות, יעדי ייצוא, יעדי עובדים, יעדי השקעות. יעדי העובדים זה תוספת עובדים, הם נותנים לנו מספר עובדים בנקודת כניסה, נגיד יש להם 100 עובדים, ואומרים אני אוסיף עוד 30 עובדים, אז בעצם בסוף הדרך או בשנת ההפעלה כבר הם צריכים להיות ב-130 עובדים. הם חייבים לעמוד במספר עובדים שהם התחייבו בתוכנית העסקית. ואם הם לא עובדים, זה סיבה לביטול התוכנית. החברות האלה שקיבלו ביחד 330 מיליון שקלים, כמה חברות זה? זה כ-80-100 חברות כל שנה. כמה עובדים הם העסיקו? לכל שנה יש נתונים שונים, אבל יש לי פה... איך? יש לי... בואו נראה אם 2017 זה רשום, אבל... לשנה האחרונה כ-1,145 עובדים. אני רק רוצה לציין, זה לא שהם העסיקו, הם התחייבו להעסיק. אם זה ב-2017 מקבלים כתב אישור, כנראה שההבשלה המלאה של התוכנית תהיה תוך 3 שנים, וכנראה שב-2020 תהיה להם תוספת של 1,145 עובדים,
במידה והם בעצם יגיעו לשיא התוכנית. מבדיקות שעשינו, את הנתון הזה אין לי, אבל ל-2017 אני יכול לבדוק פה לשנים אחרות, כי עיקרון יש לי את הנתונים האלו ל-2016, 2015 ו-2014, פשוט 2017 עוד לא הסתיימה ו... לא, אני שואלת, כלומר, בכמה הן מגדילות את כמות העובדים שנמצאים שם? 1145 זה אחרי הגדלה בעקבות המענק. אנחנו למעשה בכל תוכנית, זה לאו דווקא ייתן לך את התמונה המלאה, כי למשל, אם לאינטל יש 10,000 עובדים בכל הארץ, אבל היא עושה... משהו אחד, למשל את המעבד של הנאנו, אז אנחנו מדברים רק על החלק הזה, ועל החלק הזה היא גם יקבלת רק מענקים, היא לא, על שאר התוכנית אנחנו בעצם לא נוגעים או משהו כזה, ואז לגבי התוכנית הספציפית היא מתחייבת, יכול להיות שיש לה מפעל לאנטיביוטיקה, מפעל לאקמול, מפעל לטבע ועוד הרבה מפעלים, אנחנו מדברים רק על אותו חלק שמפעל שמורחב, ועליו אנחנו בעצם מודדים את התוספת, אז לכל שנה... יכולה לפטר בחלקים אחרים. איך? יכולה לפטר עובדים במחלקות אחרות. אצלנו זה פר תאגיד, אז לא. לא, אצלנו הם מתחייבים לא לפטר. זאת אומרת, ההגדלה היא בתוך מחלקה מסוימת, אבל כל החברה מחויבת לא לפטר עובדים? אצלנו שחברה מגישה תוכנית, אז אנחנו, פר תאגיד יש לה מספר עובדים קיים, ואסור לה לרדת מהמספר עובדים הקיים פר תאגיד, חט פי. לפי חט פי. אם יש לה כמה חברות בת וכאלו, אז זה לא נמדד לפי כמה חברות בת, אלא בתור החברה בפני עצמה, יש מסך נפרד. אוקיי, אתה יודע להגיד בכמה, 330 מיליון שקלים, בכמה עובדים, הערכה שבכמה עובדים? ל-2017 אמרתי 1145, אני אציין לך פה שנים קודמות. הם מחויבים 7 שנים להעסיק אותם. זאת אומרת, יש תקופה של הבשלה עד שמגיעים לפיק של העובדים, שלזה בדרך כלל אנחנו קוראים שנת ההפעלה, שם הם גמרו לבצע את מרב ההשקעות, כ-80% מההשקעות, העסיקו לפחות את מעסיקים את מרב העובדים, זה בערך 80%, ברגע שהם עומדים ביעדים של 80% ממה שהם התחייבו, אנחנו מאשרים להם שנת הפעלה תוכנית, ואז בעצם הם מחויבים להעסיק את התוכנית ל-7 שנים משנת ההפעלה, זאת אומרת שהמדידה נמדדת משנת ההפעלה 7 שנים. 2020 עד 2027? לפי הדוגמה שנתתי, כן. וכל חברה זה באופן שונה. למשל, ב-2016 היו 1,538 עובדים, תוספת של 1,538 עובדים, יש לי פה את כל הדוחות של חופש המידע. אגב, בקשר להתייחס, בקשר לאמרת שקשה למצוא נתונים, אז יש לנו חוברת של חופש המידע שבה אנחנו מפרסמים את תמצית הנתונים השנתיים של היחידה שלנו בכל אחד מהמסלולים שקיימים ביחידה, שזה כולל פירוט של אישורים במסלול מענקים, רשום מספר חברות, תוספת עובדים. זה בחוברת של חופש המידע, זה באינטרנט. זה יש שם באתר, כן. ובאתר שלנו יש את השמות של החברות שקיבלו. Okay, יש שני דברים, בעצם באתר את השמות של החברות שקיבלו, ובאתר של משרד הכלכלה בחופש המידע, אתה תמציא את הנתונים של הביצועים ומה זה עשה. ויש שם גם פילוחים שונים, ואם זה לפי גודל חברה, לפי מעמד תוכנית, לפי מחוזות, תוספת עובדים. כמה מענקים טבע קיבלה במסלול הזה? אוקיי, אני אתייחס לזה. טבע נכללת ברשימה של 10 חברות שקיבלו מענקים בחמש שנים האחרונות. סליחה, שקיבלו כתב אישור בחמש שנים האחרונות. הייתה לה השקעה של 150 מיליון שקלים במפעל בירושלים שאושרה לה. ומאחר והיא לא התקדמה בהשקעה, אז היא לא קיבלה בגינה מענקים. היא הוכנסה לקובץ חריגים בעקבות המצב שלה, ונכון לעכשיו אין לה אפשרות לממש את הכתב אישור שהיא קיבלה. זאת אומרת שלא יצא אפילו שקל מהמדינה, בגלל המצב שלה היא לא יכולה גם לעמוד בתנאים שלה. כלומר, אחרי שהמענק אושר... לא ניתן מענק, אושר כתב אישור, יש תקציב הרשאה שהוקצה לה, מאחר ו... אין לה את האפשרות, כאילו, לאור המצב שהיא נמצאת פה, חברה
מגיע למצב כזה, יש לנו אורות אדומים, שאנחנו מקבלים התראות מחברות מידע כמו BDI ודן אנד ברדסטריט, וברגע שאנחנו מקבלים את המידע הזה, אנחנו מכניסים באותו רגע את החברה לקובץ חריגים. קובץ חריגים זה אומר שאנחנו לא נותנים שום הטבה מרגע זה ואילך עד שהתמונה מתבארת, או שהמנהלה תחליט אחרת. החברה הוכנסה לחריגים, היא לא קיבלה שום מענק. ומה עם המענקים שכבר ניתנו? לטבע לא ניתנו מענקים בחמש שנים האחרונות. לא, באופן עקרוני. מה? לחברות אחרות, באופן עקרוני. אז מתחיל תהליך של כתב, של זה מובא למנהלה, המצב של החברה. אתם יכולים לבקש בחזרה מענקים שניתנו? ודאי, אנחנו מבקשים כל שנה. כל שנה יש דוח. מה הייתה את חברות שלך? את מדברת לגבי ה... אני לא יכול לפרט את הנתון הזה, כי זה נתון חסוי של תוכנית עסקית. על פי סעיף 16 לחוק עידוד השקעות הון, אני מנוע מלהציג את המידע הזה. כי זה נתונים עסקיים של החברה, ואני יכול להקריא לך את סעיף 16, מה הוא אומר. גם אם מדובר בחברה ציבורית. אם גם מדובר, מבחינתי אני מניע, זאת אומרת שאין לגלות מדיוניה של מנהלת ההשקעות או כל חומר שנמסר לה, אלא על ידי מנהל מרכז ההשקעות או הממשלה או בהסכמתם. ועל פי סעיף 16 אני מנוע, אני יכול להגיד, אני... אתה הממשלה. אני לא הממשלה, אני נציג הרשות להשקעות. אין לגלות מדיוניה של מנהלת הרשות, אלא אם על ידי מנהל הרשות או הממשלה או בהסכמתם. יש פה אופציה כן לגלות. יש אופציה. זה להחלטתכם. בהחלט. יש פה גם אופציה של מנהל מרכז ההשקעות, ברור. שאלת למה לא. את יכולה להפנות את הבקשה הזאת למנהל הרשות להשקעות, שייתן לך תשובה. אני לא מוסמך לענות בשמו. אתה הנציג ששלחו לנו לוועדה. אני הנציג, הוא לא מצא מקום... לחשוף את הנתונים הפרטניים, אנחנו בדרך כלל לא חושפים אותם בוועדות. יש נתונים מצרפיים שאפשר ללמוד מה לגבי חברות אנחנו נוסעים ומה סוגי ההתחייבות שלהם. מה חושב את הנתונים? אפשר כמובן, יש פרטים שאולי צריך להשחיר שקשורים בעסקים שלה, אבל את רוב, כן, סודות מסחרים, אבל למה את כל ההתחייבות שלה, את כל הנתונים על ההסכמה, על 150 מיליון שקל מכספי ציבור, אתם לא יכולים לחשוף? לא, זה לא 150 מיליון, זה 20%, זה 30 מיליון. זה לא 150 מיליון דקה. גם אם זה היה מיליון אחד. זה המון כסף. גם אם זה 100,000 שקלים, זה לכל חברה וחברה ויש לה תוכנית עסקית, ולפעמים המתחרים שלה רוצים לדעת אם היא מקימה מפעל או לא מקימה מפעל. זה הסכמות שהגענו אליהם עם התנועה לאיכות השלטון, ושאושרו על ידי בגץ. ככה זה נהוג גם במשרדים האחרים. למשל, אני חבר מנהלת ההשקעות בחקלאות. אומרים את שם החברה ואת סכום המענק שהיא קיבלה. אלו דברים שמוסכמים ומקובלים במשרדי הממשלה. אני לא בא להמציא את הגלגל, ואת השאלה הזאת את צריכה להפנות את מנהל הרשות. לא, אני לא בא להגן על העמדה הזאת. אתה אדם רציני. אני לא בא להגן, אני לא בא... למה? זאת השאלה. למה לא... חלק מההסכם, חלק מההתחייבות לפחות פורסם לציבור. למה לא? יש פרטים מסוימים לגבי ההשקעה, את יודעת ההשקעה שזה איפה המפעל ואת המקום שלו ומה הם הולכים לעשות. לגבי מחזורים ומספר עובדים, גם המחלקה המשפטית וגם ההסכמות שקיימות כיום במשרדים, זה הסכמות לא לפרסם את זה, את יכולה להפ... אני שואלת למה. אני הבנתי שזאת ההסכמה שלכם וזה מה שהחלטתם. בניגוד אגב למה שכתוב בחוק, החוק מאפשר לכם לפרסם, הוא ממש לא אומר לכם שמדובר בעניין של... הוא נותן שיקול דעת, הוא נותן שיקול דעת. השאלה מה גדר שיקול הדעת, זאת השאלה בעצם. השאלה היא למה אתם מחליטים להימנע, לדעת הגורמים המקצועיים ברשות להשקעות, המידע הזה הוא מידע סודי שלא אמור להיות מפורסם, שהוא חלק מהתוכנית העסקית של החברה, והוא לא אמור להיות מפורסם. אתה חוזר למסקנה, אני שואלת למה. למה הגעתם למסקנה הזאת? למה זה מידע סודי? כי לדעת הגורמים המקצועיים, זה מידע סודי שהוא חלק מהתוכנית העסקית, זה לא... זאת הסיבה, אני הבנתי שזה מידע סודי, שהגורמים המקצועיים חושבים שזה סודי. אני שואלת, מדוע בעיניהם זה סודי? מדוע עומדנים של העסקת עובדים, שבשבילם המדינה בסוף משקיעה את הכסף, למה זה מידע סודי? אני אחזור על עצמי, אבל המידע הזה הוא חלק מתוכנית עסקית,
לא. אני לא צריכה שתחזור על אותם כמו שאתה אומר. אני צריכה שתסביר לי. למה העסקת עובדים זה מידע סודי? חברה מקבלת 30 מיליון שקל, 100 מיליון שקל, מהמדינה. את אותו כסף לצורך העניין, היה אפשר לחלק עכשיו לעשרה מפעלים בפריפריה. ולבנות אותם ולעשות פה, ולבנות משק משגשג, ואולי הם היו מעסיקים יותר עובדים. למה לציבור אין זכות לדעת מה ההתחייבות של החברה מול המדינה, כשהיא מקבלת כסף מהמדינה? אם היא צומחת ובאמת הכסף שלה, והיא בנתה את הכסף הזה בעצמה, והיא לא קשורה ולא מבקשת כסף ציבורי, זה דבר אחד, יש לה זכות לפרטיות בדברים מסוימים. היא מקבלת כסף ציבורי, זה הכסף שלי ושלך ושל אנשים שיושבים כאן. למה הדבר הזה באופן גורף לא מפורסם לציבור? ובשום שלב, כלומר אפשר לחסות פרטים מסוימים בשלב יותר פרלימינרי, אבל לאחר מכן כן לפרסם. לא, אני אומר, אבל... מספר המענקים או משהו. אבל חשוב להגיד שההסכמות האלו, הן הסכמות שהגיעו גם מול התנועה לאיכות השלטון וגם מול הרשויות המשפטיות. אני לא צריך לזרוק, אנחנו נורא אוהבים את התנועה לאיכות השלטון, אבל זה לא קשור להסכמות שהגעתם איתם. עם כל הכבוד, אני שואלת אתכם כחברת כנסת וכראש ועדת השקיפות, שאלה מאוד מאוד פשוטה, למה מהותית אתם מתנגדים לפרסום של ההתחייבות הזאת או חלק מההתחייבות הזאת? לדעת הגורמים המקצועיים והמשפטים ביחידה, המידע הזה הוא מידע סודי שהוא חלק מתוכנית העסקית שלא צריך לפרט אותו. כי אם יפרטו אותה, מה יקרה? לא, אני לא יכול לרדת לך לרזולוציה כזה. אתה לא חושב זאת... שלציבור מגיע לדעת מה קורה עם הכסף שלו? אני חושב שבהחלט מגיע, ואני חושב שזה דבר מבורך שהשקיפות מתחילה בעצם להיכנס ולחלחל למשרדי ממשלה. זה לא דבר שנעשה בדקה אחת וביום אחד. זה תהליך שלחלק מהגורמים גם קשה לקבל אותו וקשה לעכל אותו, וטוב שהוא נעשה וטוב שהוא קורה. אני בהחלט חושב שזה טוב שהוא קורה. כמה זמן צריך לעכל אותו? האינטרנט נמצא עמנו כבר 40 שנה. לא, הדברים מפורסמים באינטרנט. לא, כמובן שזה לא אמור להיות רק באינטרנט. מהפכת השקיפות כבר התרחשה. אנחנו ב-2017. אני יכול להגיד לך שמדיונים שאני נכחתי עם חלק מהחברות הגדולות, הם אמרו לנו שמאוד חשוב שהחברות, שהמתחרות שלהם, לא ידעו כמה מהנדסים הם הולכים להעסיק, וכמה יועצים כאלו אחרים הם הולכים להעסיק, וכמה עובדים כאלה הם פשוט לא רוצים שכתוצאה מהחשיפה של הנתונים האלו תהיה בעצם תחרות שתגרום לחברות בעצם כאילו לשנות האסטרטגיה או אסטרטגיה נגדית. היה דיון מקצועי של היחידה בעניין הזה, שבסוף שהגיע לפשרה גם עם בגט וגם עם התנועה לאיכות השלטון, והיחידות המשפטיות היו מעורבות. החברות לא היו ניגשות לבקש את המענק? אם לא היו. אם הייתם מפרסמים את הנתונים, אתה חושש שהחברות האלה לא היו מבקשות את המענק? אני מניח שרובם היו באות לבקש את המענק. אבל את שואלת אותי משהו שהוחלט בדיונים מקצועיים ורחבים בהחלטות משרדיות. ודבר שהוא מוחלט באופן רחב וזה, אז את לא... אז אני... אני לא אמורה לשאול שאלות על החלטות שהתקבלו בדיונים פנימיים במשרדי הממשלה. זה התפקיד שלי. עכשיו אני שואלת, איזו חברה תוותר על ה-30 מיליון שקל שהיא מקבלת מהכסף שלך ושלי ושל הציבור? איזו חברה הייתה מוותרת על זה פשוט כי אתה כמדינה מדווחת על ההתחייבות שלה? מי מוותר על זה? אם אחת הייתה מוותרת על זה? היו נכנסות 10 אחרות, אולי זה לא קבוע. סתיו, אני יכול להגיד לך שההסכמות האלו הן מקובלות גם במשרדים אחרים. אנחנו לא המשרד היחידי ולא החיה היחידה. יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה לא נכון, זה הגרמים שהוחלטו. זה מה שהוחלט על ידי. אבל גם כל הילדים האחרים קפצו מהגג. זה לא מתקבל לדעת. אני שואלת אותך, מה ההחלטה, מה הביא להחלטה אצלכם ולמה אי אפשר לשנות אותה? עכשיו אתה אומר לי, בכנות מבורכת, לא תהיה בעיה, החברות כנראה כן יגשו ויבקשו את המענקים האלה. אז למה לכם בממשלה יש התנגדות לפחות? אז למה את חושבת ששמו את הסעיף הזה בחוק אם חשבו שהוא אין לו שום שימוש? תנו לכם שיקול דעת. אין הגלות מדיוני שמנהלת הרשות, הכל חומר שנמסר, אלא על ידי מנהל הרשות או הממשלה או בהסכמתם. שיקול דעת שלכם, תנו לכם כוח. אוקיי, זו המדיניות של הגורמים... אנחנו רוצים לדעת מה עומד מאחורי המדיניות, יש לו מדיניות שבאנו, אבל אולי כדאי שתסבירו איזושהי התרחבות לוועדה, מה עומד מאחורי... אפשר לבקש התייחסות כתובה לעניין הזה, אה? אני אומר, להגיד שזו המדיניות... לא, אתה מבין גם מה הרציו שלה, יש... לא, אני מוכרח להגיד שלא כל כך. אתה לא מבינה, באמת.
אתה אומר לי גם שהם יגשו. אתה מבקש את ההטבה, אז כנראה שהם... של הנחה, אבל אני לא יודע מה, מי באמת, יכול להיות שלאחד זה כן ימנע, ולאחרים זה לא ימנע. קיבלנו מה? קיבלנו בקשות ומפורסמים באתר, כל הנתונים שלנו, נתפסתי אותם של השנים האחרונות, מפורסמים. לא, לגבי הפירוט של ההתחייבויות עליו. איזה התחייבויות? של ההסכמים עם החברות, מה שאנחנו מדברים עליו עכשיו, לא רק הנתונים. כל הנתונים לגבי סכומי המענקים ושמות החברות מפורסמים באתר של המידע. באופן שוטף, כל כחצי שנה יש שחרור של ה... אנחנו מקבלים הרבה שאלות של חופש המידע. עכשיו שאלה שבת ראש הוועדה. ההתחייבויות. כן. מול החברות. ההסכמים המפורטים של ההתחייבות מול החברות. שקיבלו את המענקים. את הכתבי אישור, אנחנו לא... הכתבי אישור הם כתבי אישור פרטניים לחברה, שאותם אנחנו לא מפרסמים. קיבלתם על זה בקשות? אנחנו כל הזמן מקבלים, כל כחודש, כל כחודש. אתם בחרתם לא לפרסם? לא, כולם מקבלים את התשובה. לא, אנחנו מפרסמים את מרבית הנתונים. את מרבית נתוני ההטבות אנחנו מפרסמים. פרטים שהם סודיים של החברה או פרטניים או שחלק מתוכנית עסקית לא מפורסמים. כל בקשה ובקשה הולכת לבחינה פרטנית של היועצים המשפטיים ושל הגורמים המקצועיים, ולגבי כל בקשה ובקשה יש התייחסות. למרבית הבקשות אנחנו נותנים את הנתונים, לחלק שאנחנו חושבים שזה לא נכון לתת את הנתונים, אנחנו לא נותנים את הנתונים. אתה לא חושב שאם זה היה מתפרסם לחברות נוספות קטנות יותר, אולי הייתה נפתחת דלת גם לבוא ולבקש מענקים? כל חברה וחברה יכולה לבוא ולבקש את הנתונים, אנחנו עושים כנסים. אנחנו עושים כנסים, אנחנו הולכים עם התאחדות התעשיינים, אנחנו עושים כנסים בצפון ובדרום ומנסים לפרסם אותנו בניוזלייטרים ובאתר המשרדי ובכל הצינורות של התעשייה, ואנחנו קוראים לחברות ולבוא. אנחנו עושים גם טלפונים פרטניים לחברות שאנחנו חושבים שהן יכולות לבוא, ומרבית החברות הן קטנות ובינוניות, לאו דווקא חברות גדולות. אנחנו רוצים... בסוף חצי מהכסף היה אמור ללכת לטבע. למה? אמרת 150 מיליון שקל בהתחלה. לא, ההשקעה היא 150 מיליון שקלים, המענק הוא 20% מההשקעה. אוקיי. אז תגיד לי את 10 החברות, או 5 החברות הגדולות מתוך הסכום הזה. יש פה 5 העתקים של ה... זה 10 החברות הגדולות. אם מישהו רוצה, יש פה עוד העתקים. כאילו רק ל... זה עשרת החברות בחמש שנים האחרונות, זאת אומרת שזה לא שנתי, אז אל תנסו כאילו להשליך את זה לתקציב שנתי או משהו. זה מ-2013 עד היום. ההשקעה זה סך ההשקעה, לא המענק. כן, המענק הוא 20% מההשקעה. אינטל זה 20% מכמעט 18 מיליארד שקל? לא, סליחה. אינטל זה חריג. אינטל לא מקבל את 20%, אינטל מקבל את 5%. אינטל מקבל את מיליארד שקל מענק. אינטל מקבל? מיליארד שקל מענק? מענק. תראי בשורה הרביעית מלמטה. כן, כן, אני מסתכלת. בעצם עוד שורה. אז 2014 היא קיבלה מיליארד? היא לא קיבלה עדיין את כל המיליארד. אם ביצוע השקעות היא מקבלת את המיליארד, היא בדרך כלל מבצעת את ההשקעות ב3-4 שנים. אינטל התחייבה להעסיק 4,000 עובדים, שמתוכם 1,160 עובדים נוספים על העובדים שהיו קיימים. 1,160 עובדים נוספים, בסך הכל לא לרדת מ-4,000. עובדים נוספים בגין המפעל בקריית גת. מה עוד עומד מול ההתחייבות הזאת? בהתחייבות הזאת היה בעצם, זה היה סט שלם של התחייבויות פרטניות של עשרות סעיפים, שזה כולל אנשים ששיעור השתתפותם באוכלוסייה נמוך,
כולל אנשים עם מוגבלויות, חרדים, מיעוטים, חד הוריים, מתחייבו לגבי מספר מהנדסים, מתחייבו לגבי מספר עובדים אחרים עם שכר גבוה שלא יפחת באופן משמעותי, שהוא גבוה בכמה וכמה מהשכר הממוצע, זאת אומרת אם שכר די גבוה, והם התחייבו גם למשכורות האלו למשך 7 שנים בקריית גת. לתושבים מקומיים. מעולם לא הייתה התחייבות יותר מפורטת מההתחייבות של אינטל, שמדברת ממש על כל פסיק ופסיק מרמת השקל של הייצוא, כמה שהם מתחייבים להגדיל אותו, לרמת השקל של ההכנסות, לגבי פירוט סוגי האוכלוסייה, ואין לגבי המשכורות של כל עובד ועובד, ברמת קבוצה, כמובן מהנדס, 100, 200, 300, ככה. אם את זה אפשר לפרסם, אני לא... אפשר לבקש את הדברים האלו, אני מניח שזה נתונים סודיים. זה דבר שממש צריך להתגאות בו. אני לא מצליחה להבין איפה פה, גם מהדברים שפירטת, זה... העובדה היא שהתבקשנו לא לפרט את הדברים. לפרסם ההתחלות שלו להעסקת אמהות חד-הוריות. ולעסקת מהנדסים הזה, יוצר תחרות סביב... את כל ההעסקה של האוכלוסיות המיוחדות היא מפרסמת באתר שלה. זה לא משהו שאת לא תמצאי אותו. אני שואלת, למה לא פרסמת התחייבות פשוט? אגב, התוכנית העסקית שלהם דלפה לעיתונות שעה אחרי שזה היה, ומרבית הפרטים... אתה רק מוסיף לי סיבות. אתה אומר דברים שהם בדיוק מספרים בסיפור של למה צריך לחשוב. תראה, אני אומר לך את התשובה בצורה הכי פשוטה, את פשוט לא מוכנה... אני אומר את התשובה בצורה הכי פשוטה, את פשוט לא מוכנה לקבל אותה. הגורמים המקצועיים, שזה לא אני הגורמים המקצועיים. זה משפטנים. הם החליטו כי הם חושבים שזה נתונים סודיים שיפגעו בתחרות בחברה. מתפרסמים, חלקם או רובם הודלפו לתקשורת, שלישית הם מתפרסמים אפילו באתר של החברה, חלקם כנראה, מה שנוח לחברה להוציא, ואמרת לי שגם אם תפרסמו אותם סביר להניח שרוב החברות האלה עדיין או אפילו כולן עדיין יגישו בקשה לקבל את המענקים. נתת לי את כל הסיבות ללמה ההחלטה של הגורמים המקצועיים היא החלטה שגויה, אז אני שואלת למה הם קיבלו את ההחלטה הזאת על בסיס הזה, לא נתת לי עדיין סיבות ללמה ההחלטה הזאת היא כן נכונה. בגלל זה אני ממשיכה להפסיק עם השאלה הזאת, אני לא צריכה להביא את התשובה הזאת. אני גם מודה שלא נראה לי שאתה לחלוטין מסכים התשובה הזאת. כי עוד לא קיבלתי אפילו לא סיבה אחת ללמה זה בעייתי. נראה כמו החלטה שקיבלו פעם, וממשיכים איתה בלי, אפילו לא הולכים לשאול את החברה. אני לא בטוח, לא כל חברה רוצה שידעו שהיא מגדילה את המפעל שלה, ובכמה עובדים היא מגדילה אותו, ובאיזה מחלקה היא מגדילה אותו. הבדיקה היא נעשית פר חברה, כן. לא, האם לפרסם או לא לפרסם? זו בדיקה פרטנית על כל חברה או שזו החלטה גורפת? לא, זה... הפרסום, מה שמפורסם זה החלטה, זה החלטה גורפת. אני יכול לתת לך דוגמה למה שמפורסם באתר אצלנו. שזה... לגבי מה שלא מפורסם זה לא פר חברה. אני יכול לתת לך... אז למה אתה אומר לי שזה עניינים עסקיים של החברה? יש חברה שזה יהיה אצל העניין, לא, ויש חברה אחרת שזה לא יהיה אצל העניין. סליחה, אני אתקן את עצמי, זה פרטני, ויש פה דוגמאות לפרסומים של בעצם בחופש המידע שלגבי חברות, אני אתן לך את הדוגמאות האלו כאן, שמהי השקעה ומה המספר עובדים. אז זה נעשה באופן פרטני רק לגבי חברות שהמנהלה חושבת שיש מקום לשמור על חיסיון. אני אתן לך את זה דוגמה של מה שמפורסם אצלנו באתר, עם כל אישור מנהלה ומנהלה, בהתאם לתקופות שנקבעו בחוק ובהסכמות שהיו, ובעצם יש פה את הפרסום. אגב, את הפירוטים האלו את יכולה, כל אזרח ואזרח יכול לגלוש ולקבל אותם מהאתר של משרד הכלכלה, של הרשות להשקעות, בלי שום... אין הגבלה לגבי מי יכול ומי לא יכול. אז ההחלטה היא החלטה פרטנית. כן, רציתי רק, יש פה דברים בשם אומרם. דוח מבקר המדינה שפורסם ב-15 לאוקטובר 2013. באותו עניין, חוק לעידוד השקעות הון.
מן הראוי שמשרד האוצר יבחן לשנות את מדיניותו בדבר פרסום מידע בנוגע לחברות הנהנות מהטבות המס ולסכום ההטבות הניתנות. זו שאלה של משרד האוצר, לא של משרד הכלכלה. משרד הכלכלה מפרסם את זה. לא כל שכן. לא, אנחנו אין גישה להטבות המס, אנחנו לא... אנחנו לא שם. אני מדבר על המענקים. אני אומר קל וחומר, אבל בסדר. אפשר, אני רק רוצה עוד רגע נעבור למשרד האוצר ולרשות המסים, אבל אני רגע רוצה לחדד ולהבין. בעצם אל מול המענקים שטבע הייתה אמורה לקבל ואותן נורות אדומות שנדלקו ושגרמו לזה שבסוף המענק לא הועבר, זה כל הדברים הם דברים שידעתם עליהם מראש. לא הבנתי, מה ידענו מראש? טבע הייתה אמורה לקבל מענק על המפעל בירושלים ואתם הבנתם בסוף שהדבר הזה הולך להתפוצץ. ולכן היא לא קיבלה את הכסף, לדבריך. לא, היא לא ביצעה את ההשקעות. ולא הגישה דוחות דיווח. אנחנו יודעים לגבי דיווח ההשקעות שהחברה מגישה דוחות דיווח והתקדמות על ביצוע התוכנית. מאחר ולא הגישה ולא דיווחה, אז גם היא לא קיבלה. באיזה שלב ידעתם? היא פשוט... לא שלב הבנתם שיש פה בעיה? היא פשוט מעולם לא הגישה דוחות של התקדמות. אני רק אציין לעניין של המסלול המענקים. מסלול המענקים מאפשר למי שזכאי לפנות לרשות להשקעות, הוא מגיש תוכנית להשקעה מסוימת שבכוונתו לבצע. ככל שההשקעה הזאת מאושרת, כמו ששאמר פה ידידי אסף, אז מאושר לו מענק של 20% מגובה ההשקעה, זאת אומרת 80% הוא צריך להביא מהבית. המענק עצמו משולם לו לבסיס ביצוע ההשקעה בפועל, זאת אומרת עד שהנכס נרכש, רק אז המדינה מעבירה לו את הכספים, ולכן ככל שההשקעה עצמה לא דה פקטו מבוצעת, החברה לא משלמת, אז היא לא תקבל את הכסף. לא, לכן אני שואל, החל מתי הבנתם שהדבר הזה לא הולך לקרות? יש בדיקה אחת לשנה לגבי כל תוכנית ותוכנית שמוגשת לרשות להשקעות. אחרי שנה אנחנו שולחים מכתב לחברה ואומרים לה מה קורה, ביצעת התוכנית, לא ביצעת את התוכנית. ובהתאם לתשובה ולהתייחסות אנחנו מקדמים תהליכים. אז לגבי, לדעתי זה הסדר גודל של התוכנית, אני לא זוכר את התאריך, אבל אין נקודה שאני אגיד לכוונה, אבל הם מעולם לא קיבלו שקל, אז גם לא... שיש פה מולי? כן, 2015? בדיוק. כלומר, מאז סוף 2015, שנתיים, ראיתם שהיא לא מתקדמת עם הפרויקט. אין לי את הנתון הזה, מתי הייתה הבנה שהיא לא הולכת לבצע את זה, כי לפעמים זה לוקח, התקופות היא לאו דווקא, לפעמים זה גם עובר את השנה. זה לא משהו חריג, זה משהו שקורה הרבה פעמים. בדרך כלל השקעות מבוצעות, במיוחד בדברים שהם הקמה, לוקח זמן לקבל אישורים כאלו ואחרים, ובנייה ופרמצבטיקה וכאלו, שכל עוד שלא נתנו גם את הכסף, אז אנחנו פחות מודאגים מהעניין הזה, שבעצם שיש להם איזה משהו שלנו, שאנחנו נצטרך לדאוג לו אחר כך ולקבל אותו בחזרה. אבל הבדיקה היא כעיקרון נעשית בדיקה באופן יזומה כל שנה. איך? יש להם עובדים והם מקבלים גם הטבות מס. נכון, אבל זה לא במגרש שלנו. בסדר, אבל אתם, בסופו של דבר יש פה... אנחנו לא קיבלו איתנו שקל. נכון, אבל בסופו של דבר אתם חלק מהמדינה. וברגע שאותה חברה מקבלת, ואנחנו מסתכלים פה ממש על אותן חברות, אותן חברות שמקבלות את המענקים. אחרי שנה, אני חושבת באופן מיוחד. אותן חברות, כלומר שנה מאז ההשקעה ושנה אחורה מעכשיו, ידעתם שיש בעיה ושלא מפתח את הפרויקט. מה שקורה עכשיו, הפגנות של 2,000 עובדים, לא זו הפתעה גדולה. אני לא מסכים איתך, מרבית החברות לוקח להם יותר זמן לפעמים להגיש, יותר משנה, וזה לא מעיד, גם לחברות גדולות, הרבה פעמים אתה לוקח יותר משנה, וזה בהחלט לא מעיד. עד לא מזמן היה ברירת מחדל שנתיים של הבדיקה, שזה היה, לפי כל הגורמים המקצועיים, משהו סביר, אנחנו החלטנו להחמיר עם זה. אבל האי ביצוע של שנה וחצי לא מעיד על משהו שהולך להיות ולא צפוי. אתה הכנסת אותה לרשימת חריגים, כמו שציינת. אין לי את הנתון הזה. לפני כמה דקות אמרת את זה? הכנסת, אין לי את הנתון מתי הוא זה יכנסה. אני מניח שבעקבות
הידיעות על טבע, אבל מתי, באיזה יום ובאיזה שעה אין לי את הנתון הזה. כלומר, בעקבות הידיעות ולא בעקבות עבודה שלה או דיווח שלה אליכם. לפי מיטב ידיעתי זה בעקבות הידיעות. עכשיו, איפה עובד שיתוף הפעולה ביניכם? כשאותה חברה, ויש פה שורה של חברות שמקבלות גם הטבות מס מאוד מאוד נדיבות, וגם מענקים, אנחנו ממש רואים את כולן כאן ברשימה, הן מקבלות את המענקים הכי גבוהים, והן מקבלות את הטבות המס הכי גבוהות. ברגע שמתעוררת בעיה, ואתם רואים במשרד הכלכלה שיש בעיה, והיא כנראה לא תעמוד באותה השקעה שהיא הבטיחה, איפה עומד הקשר ביניכם כדי להבין שיש כאן בעיה שאולי גם נגזר ממנה שלא צריך... בין רשות המיסים לרשות ההשקעות. אוקיי, אז קודם כל יש לנו רפרנט שהוא נציג במנהלת השקעות, מיכאל, שהוא גם מעורה במה שקורה בעצם בהחלטות אצלנו. ואם יש נורת אזהרה או חברה שהוא מכיר שמתוקף זה שהוא מטפל ברשות המיסים, או שזה קורה להפך, אז זה הסיבה שיש שיתופי פעולה, ובעצם או שהוא אומר תמתינו אני רוצה לברר את זה, או שאנחנו אומרים לו עם הטבות המס תמתין אנחנו רוצים לברר שזה דבר פחות שכיח, כאילו, ובהתאם לכך אנחנו פועלים. אז איך זה כיוון טבע? טבע לא קיבלה מענקים. הייתה אמורה לקבל מענק, מה זאת אומרת לא קיבלה? אני רוצה לשאול מענק. היא דרשה מענק וקיבלה, הייתה אמורה לקבל את המענק, היא לא עמדה פשוט. היא קיבלה כתב אישור. המענק אושר. היא קיבלה כתב אישור שאישר לה את ההרשאה למענק, אבל מעולם היא לא דרשה אותם. הדרישה של המענקים זה בעצם דרישה, זה דיווח על ההשקעות שהיו אמורות להתבצע, מה שלא קרה. היא עשתה את כל ההליך של לבקש את המענק וקיבלה את כתב האישור, כלומר, כבר נשמר כסף כדי להעביר לה את המענק הזה של 150 מיליון שקל. 20% מ-150 מיליון. אבל היא לא ביצעה את ההשקעות, זה דבר אמור. בסדר גמור, אבל אנחנו מדברים אותה חברה, בואו, אנחנו כאילו מתייחסים פה לאיזה משהו אמורפי. אותה חברה מקבלת הטבות מס לאורך השנים של 20 מיליארד שקל, ניגשת לקבל מענק של עוד 100, לשנה ל-2015, ביקשה לקבל מענק של 150 מיליון שקל. אוקיי. 20% מזה שתקבל מהמדינה לטובת פרויקט, העסקת עובדים וכו' וכו' וכו'. אתם מבינים שיש בעיה. אוקיי. אתם מבינים שהדבר הזה עלול לגזור עלינו פיתורים המוניים, מה שאנחנו רואים היום, שקרוב ל-2,000 אנשים עומדים להיות מפוטרים. אם כולם מבינים שהייתה בעיה, אז למה לא פנו אלינו לפני כן? אז לפני שבועיים לא אמרת את זה? כלומר, כל נורות האזהרה האלה לא נדלקו עד לפני שבועיים? של טבע? כן. רוב נורות האזהרה לדעתי התפוצצו לאחרונה. לא יודע שלפני שנה מישהו ידע משהו על טבע שהולך להיות שם שינוי משמעותי. וכשחברה כזאת שמקבלת מענקים בכזה סדר גודל והטבות מס בכזה סדר גודל והולכת ומשקיעה את הכסף בחברות, ברכישת חברות זרות, במפעלים מחול. אין פה שום הבחנה של המדינה שאומרת, רגע, אבל המענק הזה ניתן מתוך התחייבות להעסקת עובדים בישראל, ייצור בישראל. איפה מעמידים שם את הקו האדום? החוק לעידוד השקעות הון נותן מענקים והטבות מס למפעלים בישראל. זאת אומרת שאם אין המפעל... שזה דבר שאתם צריכים לבדוק כדי שהמחוקק... המסלול החלופי שנתן הטבות מס בצורה קצת יותר משמעותית, אבל תוך ויתור על הזכאות שלה למענק. ב-2011 למעשה, במסגרת ועדת שני, חיים שני בא ואמר שמסלול הטבות המס ומסלול המענקים לא צריכים להיות קשורים אחד בשני, הם צריכים להיות נפרדים. כשקבעו מסלול הטבות מס חלופי למעשה, מסלול ירוק לחלוטין, שמבקש עמידה בשני תנאים, ללא כל התחייבות מצד החברה, והתנאים שנקבעו בחוק הם היות המפעל, היות החברה בעלת מפעל תעשייתי, מפעל בישראל שיש לו פעילות ייצורית, ותנאי בר תחרות שדורש את העניין של שיעור ייצוא של 25% מהמחזור. הקשר בין הרשות להשקעות לרשות המיסים, מעבר לזה שאני כמנהל מחלקת חוקי עידוד בחטיבה המקצועית משמש כנציג במנהלת הרשות להשקעות, אז הוא קשר מקצועי שמתבסס על חילופי מידע והדברים ככל שניתן. האמירות כמו ששאלת, מתי טבע לא עמדה, כן עמדה ואיפה זה עבר לרשות המיסים ואיך הטבות המס נגזרות מזה,
היא שאלה שצריך להבין שהקשר הזה הוא לא מחייב את הנושאים האלה. קודם כל, חברה שפונה למענק, יש לה תקופה של 4 או 5 שנים להשלים את ההשקעות, אם אני זוכר נכון, במסגרת הנהלים של הרשות להשקעות. אז אם היא לא ביצעה את ההשקעה, אם היא ביצעה את ההשקעה אחרי שנה או שנתיים, או אחרי 3 או 4, זה עדיין יש לו את הטווח זמן הזה לבצע השקעות, מתוך ראייה עסקית של גם הפנייה לאישור וגם הביצוע, כל זמן, לא לעשות, עולם העסקים לא מתנהל בהבלכה של רגע. וזה שחברה לא ביצעה השקעות, לא אומר שהיא לא זכאית למענק, לא זכאית צריכה להטבות מס, מאחר והתנאים הם שונים. התנאי בביצוע השקעות הוא בא ואומר, תבצע השקעה מסוימת, תקבל 20% מענק ממנה ותיבחן בצורה מסוימת, כי המדינה מחליטה שכשהיא רושמת צ'ק מסוים בסכום קבוע, אז היא בודקת את ה-ROI שלה ואת את התפוקה שלה מכל הנושא הזה. בעניין של הטבת המס, בא המחוקק ואמר, אני לא מקמת את זה כהטבה, אני לא בא לבחון כמה רווח יש בחברה ואז כמה מס חברות מול כמה מס בחוק עידוד החברה מקבלת, אלא זה נאמר גם במסגרת ועדת דוחנדורן על ידי יוג'ין קנדל שהיה בזמנו בוועדה, היא באה ואומרת, אני קובעת שיעור מס תחרותי למגזר אותו אני רוצה לעודד, אותו אני רוצה לסייע, כי הוא מתמודד בשווקים בינלאומיים, זה מופיע גם בסעיף 1 במטרות החוק, ואז לבוא ולהגיד לחברה שהיא מאוד מצליחה ומרוויחה הרבה, ואז להגיד לה לא, בגלל שהרווחת הרבה אז אני נותן לך יותר מגבלות, זה אמירה שהיא קצת קשה. למי יצא להגיד דבר כזה? כשבאים ואומרים, טבע קיבלה הטבת מס של 20 מיליארד שקלים לצורך הדוגמה. הטבת מס שלה שקומתה ב-20 מיליארד שקלים, זה פשוט מהסיבה שבו, היא הרוויחה סכומים מאוד, מאוד משמעותיים כתוצאה מההצלחה שלה, ואז אומרים, אוקיי, כמה מס חברות היא הייתה משלמת על הרווחים האלו, מס חברות מלא, מול כמה מס היא שימה בזכות התוכניות שיש לה בחוק עידוד, ואומרים, אוקיי, כל זה הטבת מס, אבל מה היה קורה אם היא לא הייתה זכאית להטבות האלו, אם היא הייתה, היה מוטל עליה מס חברות מלא, כמה מתוך הרווחים האלה באמת היו פה, ולכן המדידה הזאת היא מדידה שהיא יחסית יוצרת הרבה עיוותים. ועדת שני באה ואמרה, צריך לשלול כל מדד בירוקרטי, כל מקום שבו אנחנו מפעילים שיקול דעת מנהלי, ולתת מסלול ירוק טהור לחלוטין. בלי הגבלה וזה, על סחר. ללא הגבלה על שום דבר, מאוד פשוט וודאי ויציב. זה דרך אגב אחת הנקודות שהמגזר העסקי מאוד רגע, תמיד מעלה. עכשיו טבע עדיין זכאית להטבות? על פניו, כל חברה, אני מנוע מלהתייחס לחברות, אני חוץ מסעיף 16 שפה, אני גם כפוף לסעיף 231 בפקודת מס הכנסה שאסור לגלות שום ידיעות בנושא. כל חברה שיש לה מפעל תעשייתי, לא מוגדר באמת מה זה מפעל תעשייתי, הגדרה בסעיף 51 של מפעל תעשייתי אומרת, מפעל בישראל, שעיקר פעילותו בשנת המס היא פעילות יצורית, פעילות יצורית גם כן לא ממש מוגדרת בחוק, אלא היא באה ואומרת פעילות יצורית לרבות יצור מוצרי תוכנה ופיתוח, אבל הקביעה של מה זה פעילות ייצורית התבררה במסגרת פסיקות בבתי משפט. כל חברה שיש לה מפעל תעשייתי שהוא מייצא 25% זכאי להטבות. אז טבע עדיין מקבלת הטבות. ההטבות ניתנות על הרווח של החברה, על ההכנסה החייבת שלה. טבע, לא, אני אסביר. החברה מפטרת כמעט 2,000 עובדים, היא מעדיפה להשקיע בחול, לעשות רכישות, לא מדבר על על סוג הרכישות, ולעשות רכישות בחול, להעביר את המפעל שלה לחול, היא יוצאת כרגע מישראל, אני לא יודעת אם שמתם לב, והיא עדיין מקבלת הטבות מס. שוב, אני לא יכול להתייחס לחברה ספציפית, אלא אני אדבר בצורה כללית על המהות של החוק. רק נשים את זה בפרופורציה, זה בשעה שאנשים רגילים ועשרות אלפי עסקים קטנים מתחננים לאיזשהו סיוע, וכל מה שמקבלים בו זה הרמה של בירוקרטיה, והם מעסיקים עובדים ישראלים, והם אלה שמחים ובונים את המשק הישראלי, אבל חברה כזאת שמעדיפה להשקיע בחול, מקבלת מאיתנו הטבות מס. שוב, אני אענה. ההטבה ניתנת על ההכנסה החייבת של החברה בישראל. זאת אומרת, הרווח שנרשם פה בישראל ומחויב במס, ככל שיש רווח, יש או אין, זאת אומרת, זאת שאלה עובדתית שאני לא יכול להתייחס אליה לגבי חברה מסוימת. חברה רווחית, יש לה מפעל תעשייתי, מייצא 25%, מקבל הטבת מס, מקבל שיעור מס מועדף. זה ללא קשר לכמה עובדים יש לו, ללא קשר לאם הוא פיטר עכשיו כמות של עובדים מסוימת או העסיק כמות עובדים נוספת. זו תשובה חיובית. כן, כן. התשובה היא באה ואומרת, חברה שיש לה מפעל תעשייתי ומייצאת 25%,
תהיה זכאית לשיעור המס הקבוע בחוק עידוד, בהתאם למסלול שהיא נמצאת. כלומר, גם חברה שפשוט יורקת על ההתחייבות שלה כלפי המדינה. אין ההתחייבות. זו ההתחייבות. הרעיון, הרציונל מאחורי החוק הזה, אומר דבר מאוד מאוד פשוט, אנחנו רוצים להגדיל את כמות העובדים הישראלים, אנחנו רוצים להגדיל את הייצור במשק הישראלי. זאת המטרה של החוק. זאת המטרה. והיא יורקת על המטרה הזאת, כלומר על ההתחייבות שלה בפני המדינה, כדי לקבל את הטבת המס הזאת. המס הזה נגזל מכיסים של אנשים אחרים שכן משלמים מס. זה לא, הכסף לא יורד מהאוויר, הוא לא צומח על העצים. היא יורקת על ההתחייבות הזאת, והיא עדיין זכאית לקבל את הטבת המס. חוק לא קובע דרישה או התניה לקבל את ההטבות. זאת אומרת, החברה מבחינתה עומדת בתנאי החוק, ולכן, שוב, אני לא מדבר על טבע ספציפית, אלא אני מדבר על כל חברה. יש עמדה באוצר שכן צריך לקרוא תבחינים כאלה של הכלכלן הראשי, שלפחות שזה לא יעלה מכל השכר שהחברה משלמת. מה שקרה שהטבת המס הייתה יותר גבוהה מכל השכר שהחברה משלמת. אני אתייחס גם לנקודה הזאת. החוק היום קובע במסגרת ועדת שני שני תנאים. מפעל תעשייתי ומפעל בר תחרות. אין משמעות לכמה עובדים אתה מעסיק בנוסף, אין התחייבות כזאת. מה שמציג פה עמי, נכון? עמי, הוא מציג את העמדה של מיכאל שראל ויואל נווה בהם שהחליף אותו, שהוצגה בוועדת אנדורן, שהייתה להגביל את הטבת המס על פי עלות העסקה או עלות ההשקעה של החברה. רשות המסים אינה מתנגדת לכל זה, זה שהוא תנאי מסוים, היא לא באה ואומרת שהיא לא מוכנה לזה, אבל בדוח ועדת אנדורן, שהמסקנות שלו בסופו של יום מונחות לפתחו של שר האוצר, נאמר, הייתה מחלוקת, האם יש ליצור מגבלה מסוימת או לא, ככל שיוטלו יותר מגבלות וככל שיבואו ויגידו, רגע, תתנה את ההטבות ו... במקרים מסוימים תבוא ותיצור מסלול קצת יותר מתחייב וכן הלאה, יבואו חברות ויכולות לשנות ולעשות כל מיני מניפולציות. ומה הם יעשו? הם יפטרו אולי 750 עובדים ויעזבו את המדינה? מזה אתם חוששים? אני אציין רגע. במסלולים שבהם ניתנים הטבות חריגות מעבר להטבות שניתנות לכולם, זאת אומרת, ההטבות הקבועות בחוק עידוד השקעות הון, המסלול הירוק הזה, ניתן לכל חברה שעומדת בתנאי, לא רק לחברות גדולות. ברור שחברה שמרוויחה הרבה, אז מדידת ההטבה, בגלל שהרווחים שלהם כל כך אסטרונומיים, היא לכאורה נראית כאיזשהו סכום מאוד משמעותי, אבל ההטבה הזאת ניתנת לכולם, כל אחד, על פי שיעור הרווח שלו. אין תנאים כאלה כיום. במסלולים חריגים, כמו מסלול של מפעל מועדף מיוחד, כמו מסלול של יציבות הטבות שמאפשר לחברה ליהנות ממסלול של 10 שנים, יש דרישה ויש התנאיה לתוכנית עסקית, זה קבוע גם בחוק, מסגרת סעיף 51 כף וכף א' לצורך הדוגמה, שמדבר על סימן ב' 2 של מסלול מועדף מיוחד, חברה שמעוניינת לקבל את המסלול הזה, שנותן הטבת, נותן שיעורי מס של 5% באזור א' או 8% באזור אחר במקום 7.5% או 16%, שם היא נדרשת להגיש תוכנית עסקית, נדרשת לקבל אישור משלושת המנהלים שזה מנכ"ל האוצר, מנכ"ל הכלכלה ומנהל רשות המיסים, אבל במסלול הירוק הפשוט אין התניות, לא קיימות שום התניות. לגבי שאלתך על ההשקעות מחוץ לישראל, החוק עד 2011 נתן מסלול למעשה של פטור ממס, כשהפטור היה מותנה בביצוע השקעות בתוך המפעל והשארת הכספים בתוך התאגיד. החוק הזה שונה ב-2011, כמו שאמרתי, במסגרת תיקון 68, היה את הוראת השעה שזה תיקון 69 של הרווחים הכלואים, שם טבע פורסם שהיא שילמה סכום מסוים כדי להפשיר את הרווחים הפטורים שלה, ומותר לה להשתמש בכספים האלה גם כדי לבצע השקעות בישראל וגם מחוץ לישראל, כדי לקדם את העסקים שלה. שוב, החל מ-2011 החוק לא מתנה ולא דורש, אלא הוא בא וקובע שני תנאים. להחזיר את ההטבות. אין דרישה בחוק, אין דרישה. שוב, בתיקון של 2011 צפונה, תיקון 68, אין דרישה. כל שנה ושנה אתה נבחן מחדש, תעשייתי, בר תחרות, בבקשה תתכבד במקום החברות, תשלם על ההכנסה התעשייתית שלך, שיעורי מס של, כמו שאמרתי, 16-7.5%, יש מסלולים של טכנולוגי, של הייטק, של 12-7.5%, אבל אין התנאיה להשבת הטבות. באף מצב אף פעם. עד 2011, שבו היה מסלול של פטור, הייתה דרישה ככל שהכספים יוצאים מישראל
יוצאים מהמפעל או מחולקים כדיבידנד לבעלי המניות, הייתה דרישה לבטל, להחזיר את הפטור שהחברה נהנתה ממנו. אחר שבוטל הפטור, אין יותר דרישה. עשיתם בדיקה של כמה יוצא מזה למשק, לעומת האופציה של השקעה במפעלים קטנים בפריפריה? הבדיקות של האפקטיביות או המשמעות או סכימת ההטבות וכל הדברים האלו, אלה מטלות שיוטלו על הכלכלן הראשי במשרד האוצר. אני רק יכול להגיד מניסיון, זה פורסם גם במסגרת ועדת אנדורן, שהכלכלן הראשי הוא זה שאמון על ה... לא, אופציה חלופית לא. פורסם מה קורה במסגרת הטבות, אני שואלת על האלטרנטיבה. אז אני... כשאתה מחליט את תוכנית עבודה... אני כרשות מיסים אמון על ביצוע החוק, על היישום שלו. אני, יש לי חוק שהמחוקק בא וקבע אותו, עבר, קריאה ראשונה, שנייה, שלישית, אני מוכן ליישם את החוק על בסיס התנאים שלו. האם יש לך אלטרנטיבה, האם עשיתם דימוי של מה קורה עכשיו, אם אנחנו מחליטים להשקיע את 20 מיליארד השקלים שהשקענו לאורך השנים בחברה אחת? להגיד 20 מיליארד שוב זו אמירה שהיא בעייתית, כי אם לא הייתי נותן את המסלול המס הזה והייתי בא ומחייב, אז ככל הנראה לא היה פה את הרווחים האלו. ואם לא היה פה את הרווחים האלו, אז לא היה לי בכלל את האפשרות לקחת את הסכומים האלה ולהשקיע אותם. מסלול המענקים בא ובוחן באמת בצורה מאוד... אובן, שאלתי שאלה, אני שואלת שאלה אחרת. האם בדקתם? יכול אחר כך להחליט מה עדיף לו לחוקק. ואת האלטרנטיבה של מה היה קורה אם הייתם משקיעים את הסכום הזה, זה סכום שהושקע רק בחברה אחת, האם הייתם משקיעים אותו בשורה של מפעלים בפריפריה? שוב, שאלה פשוטה. מה היה הרווח למשק הישראלי? אני חוזר רגע למה שאמרתי מקודם. זה לא סכום שהמדינה רשמה צ'ק ונתנה אותו לחברה מסוימת, אלא זה סכום שקבע שהמחוקק... בסדר, שאלתי את האלטרנטיבה, הבנתי את התשובה שלך, אני שאלת את האלטרנטיבה, האם היא נבחנה? אני אומר, להגיד... אתה לא יכול להתייחס לזה כאל אפס... לבחון אלטרנטיבה מסוימת על משהו שהוא לא קיים... מה זאת אומרת לא קיים? המדינה לא נתנה... כסף זה הכנסות למדינה. המדינה לא נתנה 20 מיליארד שקלים לטבע, אלא המדינה באה וקבעה לאוכלוסייה זכאית, שהחליטה, באמצעות המחוקק בא והחליט להגיד, שזה גם מופיע בסעיף אחד במטרות החוק, מגזר עסקי שמתמודד בתחרות בינלאומית, בשווקים בינלאומיים, אני מחליט למסות אותו במקום בשיעור מס חברות, למסות אותו בשיעור הקבוע בחוק. להגיד שזה צ'ק שהמדינה רשמה, זה לא. אני שואלת אותך, האם בדקתם את האלטרנטיבה? אם הייתה השקעה, אתה קורא לזה לא השקעה, הבנו, בוא לא נריב עכשיו על סמנטיקה. אני כן קוראת לזה השקעה. אם אותה השקעה הייתה עכשיו עוברת בסכום דומה, או אפילו בהיקף חצי מהדבר הזה, היה עובר להשקעה במפעלים קטנים בפריפריה. מה היה יוצא למשק הישראלי מזה? האם זה נבחן? זה כל מה ששאלתי. הבחינה של זה היא לא תפקיד של רשות המיסים, אלא תפקיד של הכלכלן הראשי. האם הם בחנו את זה? אני לא יודע לענות בשמו. לצערי הרב, אני לא נמצא. נתונים שאתם צריכים לעזר בהם, לא? אתם נתונים שצריכים להיות חשובים לכם. אני מיישם את הוראות החוק כפי שקבע המחוקק. אני יכול להגיד לך מהניסיון שלי, אני אגיד לך, הדלתות אצלנו הן פתוחות לעסקים, לחברות קטנות ולחברות בינוניות, ומרבית החברות שמקבלות כתבי אישור הן חברות קטנות ובינוניות, כך שהדלת פתוחה לכולם. יש בעיה שוליים. אני לא בטוח שהסכומים הם סכומים. שההשקעה... מעל 50% מהתקציב הולך לחברות קטנות ובינוניות, אז אני לא בטוח שהסכומים הם שוליים, זה לפי הביקוש של החברות. אם היה יותר חברות שבאות אלינו, היינו שמחים יותר. אבל שאלתי אותך על הטבות מס. הטבות מס זה לא... זה אני אענה. מה שצריכה לדעת על הטבות מס, אני אנסה. אמרתי שהכלכלן הראשי צריך... הכלכלן הראשי בודק את האפקטיביות, הוא בודק את הסכימות, הוא אמור... איפה הבדיקה הזאת מתפרסמת? אז אמרתי, אני לא יודע לענות בשם הכלכלן הראשי. אבל אתה מכיר בדיקה כזאת? אני לא מכיר בדיקה שנעשתה, אני רק יכול להגיד לך מניסיון אישי שלי בהפעלת החוק. אז למה אתה אומר שהוא זה שאמור לבדוק? הוא אמור לבדוק, אני לא אמרתי שהוא לא בדק. לא אמרתי, אמרתי שאני לא מכיר, חוד שנעשתה ואני לא יודע. זה רינוחות מסוימת. אני לא יודע לענות על זה, ולכן אמרתי, אין לי תשובה של כן או לא, לא יודע לא לאשר ולא להכחיש. אני רק יכול להגיד לך מניסיון שלי בתחום של חוק עידוד, שאני נמצא במחלקה שמיישמת את החוק הזה ברשות המסים כבר תקופה של כשבע שנים, שהמון חברות קטנות נהנות ממנו, ובאמת, מעל 4 ספרות, באמת מעל 1,000 חברות שמיישמות ונהנות מהחוק הזה. מה? מעל 1,000 חברות. בדוח הכנסת המדינה ב-2013-2014, אגב לא פורסם דוח לשנים האחרונות, ריכוזיות ההטבות נותרה גבוהה מ-2013, כאשר מחצית מהחברות זכו להטבת מס מצטברת של פחות מ-1% מסך הטבות המס. 9 העשירונים הנמוכים נטלו יחד פחות מ-9% מסך ההטבות. מנגד, חברה בודדת נטלה 42% מסך ההטבות. זה בדיוק חוזר לנקודה שאמרתי מקודם, וגם מה ששאלת את חברי פה,
כשבאים לקמת את ההטבה בדרך של כמה רווח החברה הרוויחה, אז כן, חברה שמרוויחה הרבה, לכאורה רושמת הטבה בסכום גבוה. לא, מדובר פה גם בכמות החברות, לא רק ברווח שלהם. לא אמרת שום דבר שמדבר על כמות. לא אמרת שום דבר שמדבר על כמות מהציטוט. אני יכול להגיד לך שמעל 1,000 חברות נהנות מהטבות גדולות כקטנות. ברור שחברה שהיא קטנה, שהרווח שלה נומינלית הוא יותר נמוך, אז ההטבה שלה נחשבת, נמדדת בצורה שהיא קטנה יותר. מול חברת ענק, שהרווחים שלה הם בסכומים משמעותית הרבה יותר גבוהים, אז ההטבה שלה נחשבת כגדולה יותר, בדומה למסלול המענקים. זאת אומרת, בסופו של כמו ששאלת במסלול המענקים, גם שם חברה קטנה מבצעת השקעה קטנה, ולכן סכום המענק שלה שנגזר מההשקעה שהיא מבצעת, הוא נחשב קטן אל מול חברת ענק שבאה לבצע השקעה מאוד מאוד משמעותית, בסכומים מאוד מאוד גבוהים, וה-20% מתוך הסכום הגבוה, הרבה יותר גבוה מ-20% מסכום נמוך מהרבה חברות אחרות. ואיפה שאלתם את עצמכם אם עדיף להשקיע הרבה סכומים קטנים, או סכומים קצת יותר מכובדים אפילו, בחברות הקטנות, אל מול השקעה של סכומים, סכומי עתק בחברות שהן גם ככה מאוד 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 עשירות ועתירות משאבים? דעת ראשית המסים, כפי שפורסמה בדוח של ועדת אנדורן, היא ליצור מסלול ודאי ויציב ככל שאפשר. זה אחד הנקודות שתמיד עולות מול המגזר העסקי, לעשות הרבה שינויים או לעשות חוק שהוא רבדים רבדים, אני עונה רגע, לעשות חוק, לייצר ודאות, לעשות חוק שבא ואומר אם חברה היא בצורה כזאת אז יהיה לה שיעור כזה וחברה כזאת יהיה לה שיעור כזה וחברה כזאת יהיה לה שיעור כזה, או ליצור מנגנון שמקמת הטבות ומחשב הטבות או מחשב את חבות המס של חברה בצורה מאוד מסורבלת, כפי שהיה עד 2011, עד 2011 חישוב ההטבה היה מבוסס על מנגנון של יחס מחזורים שבודק את הבסיס ומה הגידול, זאת אומרת, היה מנגנון מאוד מאוד מורכב. באו ב-2011 במסגרת ועדת שני ואמרו, אין יותר פטור, אבל גם אין יותר מנגנון מורכב, אלא מנגנון פשוט שקובע שיעור מס אחד על כל הרווחי החברה, וזהו. ועמדת רשות המסים היא שעדיף לשמר כמה שפחות שיקול דעת מנהלי, כמה שפחות בירוקרטיה, לשמר את המסלול הירוק. כמובן, ככל שרוצים ליצור מסלולים חריגים, מסלולים נוספים שמעניקים הטבות בצורה יותר משמעותית, ולהתנות אותה אנחנו לא מתנגדים, אלה דברים שהמחוקק צריך לבוא ולבחון. אני ניסיתי לשאול, אני קודם חוזרת לשאלה על אפקטיביות, לא, אנחנו יודעים מה ההחלטה, אנחנו מכירים את החוק. סתר, אבל הוא לא תופס את זה שהכסף שאת מדברת עליו, את ה-20 מיליארד, שזה כסף, זה כסף תיאורטי. ברגע שלא תופסים את זה, שאת חושבת שזה כסף ממשי. בוא נבוא לך כל התשלומה המסים בישראל, זה כסף תיאורטי הרי, בסוף מדובר בכסף תיאורטי. מה זה מס הכנסה? תיאוריה. המחוקק החליט למסות את המגזר העסקי, היצרן יצואן. מה מאפס? מה אתה אומר? המחוקק החליט למסות את אותו מסלול בשיעור מס שונה משיעור מס חברות הקיים בחוק, בפקודה. לא, הבנתי מה החליט. אני לא מבינה אם אתם חוזרים על... אנחנו כאילו באיזה שיח של... אני לא צריכה דקלומים. שאלתי, אם אנחנו לא מתייחסים ל-20 מיליארד האלה ככספים אמיתיים, אז לפי ההשערה הזאת אפשר להתייחס בכלל לכל המס ככסף לא אמיתי, פשוט לבטל את המיסוי. אני מניחה שאנחנו לא יושבים פה בקרב חבורה של ליברטנים שחדרו לרשות המיסים כדי לעשות הפיכה פנימית, אלא הם אנשים רציניים. אז בוא, מדובר בכסף, מדובר בכסף שיכול להיכנס ולשפר את שירותי הבריאות של מדינת ישראל. קצת קשה לבוא ולהגיד מה היה קורה אילו לא היה קיים החוק, כי זה מצב היפותטי וזה מצב שמאוד קשה לבחון אותו. אני אשאל את כל מה האלטרנטיבות. אז אני מסביר, לבוא ולהגיד מה היה קורה אילו לא היה פה החוק, איזה חברות היו נשארות פה ואיזה חברות לא היו נשארות פה, איזו פעילות הייתה מתקיימת ואיזו פעילות לא הייתה מתקיימת, זה משהו שקשה לבוא ולצפות אותו. כי אם אני עכשיו בא ואומר בוא נעשה ניסוי, מבטלים את חוק עידוד, בוא נראה מה ההשפעה על המשק, אז זו נקודה שהמחוקק צריך לבוא ולהחליט. קשה לבוא ולהגיד מה היה קורה. איך לבחון השפעה של השקעה במפעלים בהקמה? זה לא דברים ש... תבחן את זה לצד החיובי. מה קורה אם היית לוקח את ההשקעה הזאת ומשקיע את זה עכשיו במפעלים, ב-100 מפעלים ישראלים בפריפריה? מה היה צומח מזה? עכשיו זה לא להגיד שיש ביטחון מלא, ברור שאין ביטחון מלא, אבל זו בחינה של הטובים שצריך לעשות. להגיד אבל שהמדינה נותנת, משקיעה בצורה שונה בכל חברה וחברה, זו אמירה שהיא קצת בעייתית, כי המסלול הירוק, מסלול הטבות המס, בא וקובע שיעור מס אחיד לכל מי שזכאי לו. הוא לא מוגבל, וככל שחברה מצליחה יותר, אז כן, אז היא נרשמת, לא יודע אם להגיד כנגדה או כזכותה, אבל נרשמת לה הטבת מס גבוהה יותר. ולכן, להגיד שהיא לא מצליחה בישראל, עדיין טבע גם אחרי הפיתורים של המעסיקה אלפי עובדים, אם הייתי בא
לבחון חברה שמעסיקה 1,000 עובדים אפילו, הייתי אומר שזו חברה שיש לה תרומה מאוד משמעותית במשק. כלומר, אתה לא חושב שאתם, שניכם לא חושבים שיש איזושהי בעייתיות בזה שחברה שמקבלת כל כך הרבה לאורך שנים מהמדינה, ובאה ובהפתעה מודיעה על פיתורים כל כך המוניים, ומגיעה לשיחה עם ראש הממשלה, שר האוצר ושר הכלכלה, ומה שיש לה להגיד זה אנחנו החלטנו, ובמילים אחרות לכו, אתם תחפשו את החברים שלכם אחרי ששמתם עלינו כל כך הרבה משאבים, כל זה נראה לכם בסדר, ואתם לא חושבים שהיה שום שלב לא תקין בתוך התהליך. זה לא עניין של בסדר או לא בסדר. החוק לא מחייב ולא דורש את זה. אבל האם צריך, שאנחנו פה מחוקקים, אני צריך לשנות את החוק הזה ביניכם. החוכמה היא חוכמה... האם העמדה המקצועית שלכם היא שצריך לעשות שינוי בחוק, כי הייתה פה בעיה. האם בתחקיר שלכם, שמה שקרה לאורך השנים, אתם מבינים, פה ופה יכול להיות שהם צריכים לחשוב אחרת, בואו ביחד נחשוב איך משנים את החוק הזה. החוכמה היא חוכמה בדיעבד, כי ההטבות ש... זה חוכמה בדיעבד, זה נקרא לתחקיר את הלאה שלכם. לא, ודאי. ודאי, אבל ההטבות שטבע נהנית מהם זה מכוח תיקון 60 לחוק לעידוד השקעות הון שהיה ב-2005. לא, אני לא יכולה לשמוע את הדקלומים האלה. באמת, סליחה, אני שאלתי שאלה פשוטה. כשאתם מסתכלים על דבר כזה, שהוא אסון תעסוקתי, הוא קטסטרופה, כשאתם מסתכלים על הדבר הזה ואתם חושבים מה עשינו בעשור האחרון, איפה יכולנו לעצור את זה, איפה יכולנו למנוע את זה, מה אנחנו צריכים לעשות אחרת? מה התשובות שלכם? מה המסקנות שלכם? מה התחקיר הפנימי הזה? שיעור מס אפס שהיה קיים בעבר, הוא כבר לא קיים היום. זה דבר שבעקבות זה אחד הלקחים שלמדנו אותו. ואין יותר שיעור מס אפס. כיום השיעורי מס הם חד ספרתיים גבוהים והם דומים ל-OECD. ובהחלט זה שונה, לא היה מצב הטבע היה ממוצע לפי השיעור מס היום. אז לא היית רואה את המספרים האסטרונומיים האלו. היא לא שילמה את המס. כי זה, אנחנו לא משנים בדיעבד, אנחנו משנים מכאן בעלה. היא לא שילמה לשנים האחרונות את המס, אחרי שזה כבר שונה. זאת הטבת מס. ב-2013, 2014, 2015 היא לא שילמה את המס. אני לא יכול להתייחס לגבי השומות של טבע, כמו שאמרתי. זה כבר פורסם. אני לא יכול להתייחס לשומות המס של חברה או של נישום, אני כפוף לחובות סודיות. מה שאני כן יכול לבוא ולהגיד, מה שדרשת ואמרת... אגב, זה חובת הסודיות הזאת, אני אמרת מבינה. סעיף 231 לפקודת מס הכנסה. מה? אני אקריא לך אותו. הממלא תפקיד רשמי בביצוע פקודה או מועסק בביצוע חייב לראות כל תעודה, ידיעה, דוח, רשימת שמו או היקף מהם מתייחסים להכנסתו של אדם או לפרט שבהכנסתו כדבר שבסוד ובמיומנות אישית לנהוג גם על דרך זו. סעיף 233, א', שר האוצר רשאי לפרסם בדרך במקום שיקבע רשימה של כל הנישומים ובה יפורש סכום ההכנסה החייבת של כל אחד מהם לשנת מס פלונית, כפי שנמסר בדוח שהגיש וכו' וכו' וכו'. מניחה שאתה מכיר גם את הסעיף הזה. נכון. שר האוצר רשאי לפרסם, אני עובד רשות המסים, אני לא רשאי לפרסם. תחת משרד האוצר. שר האוצר רשאי לפרסם, לא פורסם. אין רשימה כזאת של כל הנישומים. אני כפוף לסעיף, אני עובד רשות המסים, כפוף לחובת סודיות. תפני לשר האוצר, לא משרד האוצר, שר האוצר, תפני לשר האוצר, תבקשי ממנו את הפרסום. זה סיטואציות מצחיקה, אתה מבין למה אני אומרת? מותר לפרסם, מציגים את זה כל הזמן כאילו זה משהו שהוא נורא מוגן ואסור בפרסום. מותר, החוק מגדיר שמותר לשר לפרסם את זה. אין שיקול דעת. כן, שוב, כל פעם, אבל שיש שיקול דעת. שמאפשרת פרסום ושקיפות, איכשהו השר והמשרד בוחר ללכת לבחור בדרך הלא פרסום והלא שקיפות. איך הדבר הזה קורה? באמת, סטטיסטית כבר זה ממש בלתי נתפס. בכל אופציה שבה ניתנת האפשרות הזו לשיקול דעת, אתם בוחרים לא לפרסם, שיקול הדעת תמיד אומר לא. אני כעובד רשות המסים, אין לי את היכולת לפרסם. אם אני אפרסם, אני כפוף לאנשים הקבועים בחוק, ולכן אני לא יכול להתייחס לשומות של טבע. מה? מחליטים לפרסם או לפרסם? אני לא יודע. אתם האנשים שעוסקים בזה ביום יום, לא סתם. לא יודע לענות על השאלה. טוב, תחזירו לנו בבקשה תשובה רשמית לכתב על הדבר הזה. אנו בבקשה ויוצא. יש לי שתי שאלות לכל אחד מהנציגים. לנציג רשות המיסים, אם מדובר בחברה אנונימית כלשהי, לא בלי שמות, בינלאומית, אמרת שההטבה היא על ההכנסה החייבת בישראל. היא מחברה בינלאומית והיא מנתבת את כל ההכנסות איכשהו לישראל עם כל מיני מחירי העברה הפנימיים. איך אתה מזהה באמת מה ההכנסה החייבת שהיא מקומית? אז קודם כל, ההטבות שניתנות במסגרת החוק מוגדרות כהטבות שניתנות על הכנסה מועדפת. הכנסה מועדפת מוגדרת בסעיף 51 לחוק כהכנסה מפעילות המפעל בישראל. המדיניות של רשות המסים היא לבוא ולבחון את הפעילות עצמה שנמצאת בישראל על בסיס הפעילות שמבוצעת בישראל בהתבסס על מחירי העברה של החברה
ולתת לה את ה... לחייב אותה במס מלא על פעילות שהיא מושכת לישראל, אבל דה פקטו מבוצעת מחוץ לישראל. הנושא הזה מעוגן במסגרת סמכות שיש למנהל רשות המיסים בסעיף 74 ו. יש כללי ביזור שאמורים להתפרסם בשאיפה שבקרוב, הם הועברו למשרד המשפטים. המדיניות הזו גם פורסמה במסגרת החלטות מיסוי שרשות המיסים מפרסמת מעת לעת, מיישמים אותה. יש אפשרות אבל שחברה בינלאומית מצליחה, כי ידעו לנו לדוגמה ממחקר אחר שעשינו, שנניח באירלנד, הם מצליחים לעשות, באירלנד ההכנסות ממס חברות מאוד מאוד גבוה, כי בגלל השיעור הנמוך שם, המון חברות בינלאומיות מעבירות. אז רק שאלה נוספת. הדעת זמן, ממש בקצרה. כן, כן, לשאלה לנציג רשות השקעות. יש פה בדף ששלחת גוף מלווה. האם הגוף המלווה הוא גם מקבל חלק מהמענק? הגוף המלווה לא מקבל אחוז מהמענק, אלא הוא מקבל עמלה מוגדרת שקשורה, הוא לא מקבל את זה מהחברה, הוא מקבל את זה מאיתנו, שקשורה לשעות ביצוע עבודה בפועל. אני אצטט רק משפט אחד. קודם כל זה דוח שפורסם ב-15 לאוקטובר 2013, אני מרגיש את זה, 2013, 64,000, אכן. ומסתבר שלא הייתה עבודת מטה, לא לפני שינוי החוק וגם לא אחרי החוק, והאפקטיביות לא נבחנה, לא על ידי כלכלן ראשי ולא על ידי אף אחד אחר. והשורה התחתונה כאן, מתן הטבות בהיקף בלתי מוגבל, וזה היקף בלתי מוגבל, ללא בחינת העלות אל מול התועלת וללא בחינת חלופות אחרות, הוא התנהלות לא כלכלית הפוגעת באינטרס הציבורי. זה השורה התחתונה, וכדאי לסיים. תודה. אנחנו חייבים לסיים. אני מבקשת כמה דברים כמסקנות הדיון, ותודה רבה לכולכם. קודם כל, למה לא פורסמו נתונים כפי שמאפשר סעיף 16 לחוק השקעות הון? האם מתישהו פורסמו נתונים על התחייבויות של חברה? למה לא ניתן לפרסם נתונים שאינם סודות מסחריים, אלא התחייבות, כמו למשל מספר העובדים? האם יש מדיניות ברורה בעניין? איפה היא כתובה ואנחנו רוצים לקבל אותה? האם התקבלו בקשות חופש מידע בנוגע להתחייבויות? ואיזה? האם ההחלטה על ההימנעות מפרסום ההתחייבויות היא החלטה פרטנית או החלטה גורפת? האם יש מנגנון בחינה של הטבות המס שעה שנדלקות נורות אדומות על מצב החברה? האם נעשתה בחינה של האפקטיביות אל מול האלטרנטיבות? איזה אלטרנטיבות נבדקו ומה התוצאות של הבדיקה הזאת? כמה חברות ומפעלים בינלאומיים נכנסו לישראל מאז השינויים בחוק עידוד השקעות הון ב-2011? והאם שר האוצר שקל לפרסם נתונים ביחס לטבע בהתאם לסמכותו לפי סעיף 233 לפי פקודת מס הכנסה, ואם לא, מדוע? כן, ואת הכנסות בכתב ביקשתי. תודה רבה לכולכם. מתקיים דיון המשך, אנחנו נעשה את זה בשבועות הקרובים, אז אני מבקש את התשובות האלה ממש בשבוע. שווה להזמין נציג כלכלן הראשי גם. מה? להזמין את נציג כלכלן הראשי. קיבלתי את הצעתך. ואולי את שר האוצר, מאחר וכל הכוח בידיו.